מטווחים דף חף, מתחילים בעזרת השם, דף יוטט עמוד ב' בנקודתיים, בשליש השלישי של העמוד. את הזמן אי אפשר להחזיר אחורה. גם בבית המקדש, היו מתחילים את היום, בתמיד של שחר, בבוקר הם מקריבים את הקורבן הראשון, מסיימים עם הקורבן האחרון תמיד של בין הארבעים, במשך הלילה עוד היה אפשר להקטיר את האמורים, את החלק של הקורבן שצריך להקטיר ולשרוף על המזבח, הקשה מגיע עלות השחר, זה מסתיים היום בבית המקדש. עכשיו מתחיל יום חדש. בעצם פה אנחנו מתחילים דף חדש, יום חדש לגמרי. כל מה שלא הספיקו עד עכשיו לעשות בבית המקדש, כל הקורבנות שלא הספיקו להקטיר אותם, נפסלים. מה השם של אותו פסול? זה נקרא לינה. לינה בעצם הכוונה מלשון שינה. אבל בבית המקדש, כשאומרים את המושג לינה, הכוונה היא ש... עבר עלות השחר ולמעשה מדפדפים דף חדש בלוח, מתחיל עכשיו יום חדש וכל מה שהיה שייך ליום הקודם, אם לא הספיקו להקריב אותו, הוא נפסל. זה מה שכמו שכתוב בפסוק, לא ילין חלב חגי עד בוקר, לדוגמה של אחד מהקורבנות שהפסוק מצווה אותנו לא להשאיר את החלב שיבוא למצב של ילין, למצב של לינה. מתי זה המצב הזה? עד בוקר, הפסוק אומר שמתי שמגיע הבוקר, אז זה הזמן שלמעשה חותם וקובע שיש פה את הזמן של לינה. עכשיו, קורבן שלא הקטירו את האמורים שלו עד עלות השחר, ודאי שהאמורים נפסלים ואי אפשר יותר להקטיר את האמורים. מה קורה לגבי כהן שרחץ את ידיו ואת רגליו מימי הכיור בבית המקדש, ועכשיו מגיע עלות השחר, האם... הוא נפסל בלינה, ודאינו האם הרחיצת ידיים ורגליים שלו נפסלות בלינה ועכשיו צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו שוב, או לא. יש כאן שתי ברייתות שמביאה למעשה את אותה מחלוקת בין רבי שסובר שכן, לבין רבי אלעזר ברבי שמעון שסובר שלא. הגמרא תבהר למה היו צריכים להגיד את אותו דבר בשתי ברייתות. אומרת הגמרא תנו רבנן, קידש ידיו ורגליו ביום, כהן שקידש את ידיו ואת רגליו במשך היום כשהוא בא לעבוד את העבודה בבית המקדש, אין צריך לקדש בלילה. כשמגיע צאת הכוכבים לילה הוא ממשיך לעבוד, לא צריך שוב פעם ליטול את ידיו ואת רגליו ממי הכיור. אם הוא קידש את ידיו ואת רגליו בלילה ומגיע עלות השחר, צריך לקדש ביום, דברי רבי, צריך שוב ליטול את ידיו ואת רגליו ביום. מה הטעם? שהיה רבי אומר לינה מועלת בקידוש ידיים ורגליים. המושג שהפסוק מדבר עליו לגבי קורבנות שנקרא לינה, לא רק בקורבנות זה מועיל, אלא לפי דעת רבי זה גם מועיל לגבי קידוש ידיים ורגליים, שצריך שוב לקדש את ידיו ואת רגליו מימי הכיור. רבי אלעזר ברבי שמעון חולק על דעת רבי, הוא אומר אין לינה מועלת בקידוש ידיים ורגליים. התוצאה של זה היא שגם אם הוא רחץ ידיו ואת רגליו במשך הלילה, כשמגיע הבוקר הוא יכול להמשיך לעבוד והוא לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. תניה הידך, הבריתה הבאה אומרת בערך את אותו רעיון, הגמרא תכף תבהר למה היו צריכים להגיד את זה בשתי פעמים. היה עומד ומקריב על גבי המזבח כל הלילה, כהן שהיה עומד ומקריב על גבי המזבח משך כל הלילה, מגיע עלות השחר, לאורה, כשנהיה אור נהיה עלות השחר, מה צריך לעשות באותו זמן? טעון קידוש ידיים ורגליים, צריך שוב לקדש את ידיו ואת רגליו, מכיוון שהקידוש ידיים ורגליים של אתמול כבר נפסל ב... לינה, כמו שדיברנו, דברי רבי. רבי שמעון בן רבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, כיוון שקידש ידיו ורגליו מתחילת עבודה, ברגע שאדם מקדש את ידיו ואת רגליו בתחילת העבודה, אפילו מכאן ועד 10 ימים, כמובן שזה גוזמה, אבל על כל פנים, אפילו מכאן ועד 10 ימים אינו צריך לקדש. הוא לא צריך שוב ליטול את ידיו. ברגע שהכהן עובד ברציפות בבית המקדש, עובר לילה, עובר יום, ברגע שהוא רחץ את ידיו ואת רגליו פעם אחת, אין מושג של זמן שנפסל בלינה. לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, אין פסול לינה. כמו שכבר אמרנו, לא שייך דבר כזה שהכהן באמת יעבוד 10 ימים. המפרשים מסבירים, כי הרי הוא חייב לישון באמצע, הוא חייב להגיע לידי זה שהוא יצטרך לחיצת ידיים ורגליים, מעוד סיבות. אבל על כל פנים, הכוונה היא פה הרעיון, שהלילה זה שנהיה... עלות השחר לא הופך את המציאות להיות לינה בקידוש ידיים ורגליים. היינו רבי אלעזר ברבי שמעון לא מביא את המושג של לינה שקיים בקורבנות שנשארו בעלות השחר שהם נפסלים
למושג של רחיצת ידיים ורגליים מהכיור, זה למעשה לא נפסל בדינה לפי דעתו. עכשיו אנחנו באים לשאלה הגדולה, למה באמת צריכים שתי ברייתות שמביאים למעשה את אותה מחלוקת בין רבי לבין רבי אלעזר ברבי שמעון, האם ברחיצת ידיים ורגליים מהכיור נפסלים בלינה או לא נפסלים בלינה בעלות השחר? אומרת הגמרא, צריכים להביא את שתי הברייתות. למה? דיישמיינן כמייתא, אם היו מביאים רק את הברייתא הראשונה, ששם מדובר לגבי כהן שרחץ את ידיו ואת רגליו בלילה, לא ברור שם שהוא כל הזמן עבד ברציפות. הוא קידש את ידיו ואת רגליו בלילה. יש שאלה אם הוא צריך לקדש את ידיו ואת רגליו שוב ביום. הייתי אומר, דווקא במקרה ההוא, בהיקה אמר רבי, דפסק לי מעבודה לעבודה. דווקא במקרה ההוא, סובר רבי, שאפילו שהוא קידש את ידיו ואת רגליו בלילה, אבל מכיוון שהוא הפסיק, לא כתוב הברייתא שהוא עבד ברצף, הוא הפסיק. אז אם כן, הוא צריך שוב לקדש את ידיו ואת רגליו לקראת הבוקר. אבל בהד לא פסק לי, במקרה שהוא עומד ועובד כל הזמן בבית המקדש משך כל הלילה והוא לא הפסיק אפילו לרגע אחד, אימה מודלי רבי לרבי אלעזר ברבי שמעון, הייתי אומר שבמקרה שהוא עובד ברציפות, גם רבי מסכים עם רבי אלעזר ברבי שמעון, שכשמגיע עלות השחר הוא לא חייב ליטול שוב את ידיו ואת רגליו, כי הוא עדיין באותו רצף של עבודה בבית המקדש. אז אולי נביא רק את הברייתא השנייה, אומרת הגמרא לא, והיא השמיינן בה... אם היה כתוב רק את הברייתא השנייה שמדובר שהכהן כל הזמן ברצף עובד במשך כל הלילה, הייתי אומר, כאמר רבי אלעזר ברבי שמעון, דווקא שם רבי אלעזר ברבי שמעון אומר שכשמגיע עלות השחר לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אבל במקרה שהכהן רק רחץ את ידיו ואת רגליו בלילה בשביל איזושהי עבודה ואז הוא הפסיק את העבודה וכשמגיע בוקר, אימה מודלי לרבי, אולי הייתי אומר שהוא מודל לרבי שצריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו כשמגיע הבוקר, צריכה, לכן צריך להביא את שתי הברייתות שרבן, רבי אלעזר ברבי שמעון ורבי נחלקו גם במקרה שהכהן רחץ את ידיו ואת רגליו בלילה והוא הפסיק את העבודה, ואז בתחילת היום צריך לרחוץ שוב לפי דעת רבי, לפי רבי שמעון אלעזר לא צריך, וגם במקרה שהוא עבד כל הזמן ברצף עד עלות השחר, שגם אז רבי סובר שהוא צריך כעת לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, לעומת רבי אלעזר ברבי שמעון שסובר שבכיוון שזה אותה רחיצת ידיים ורגליים של אתמול לא נפסלת בלינה והוא יכול להמשיך לעבוד בבית המקדש. מה הייתה מד רבי? מה המקור לדברי רבי שבקידוש ידיים ורגליים גם אומרים שכשמגיע לו את השחר צריך לרחוץ שוב והוא נפסל בלינה? הפסוק אומר, דכתיב בגישתם. לומדים מזה שכל פעם כשניגשים לעבודה חדשה בבית המקדש, שזה בדרך כלל כל בוקר שמתחיל מערכה חדשה על המזבח, צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, בגישתם למזבח צריך לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם. מה הייתה מד רבי אלעזר ברבי שמעון? אם כן, למה רבי אלעזר ברבי שמעון לא סובר שצריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו כשהוא ניגש לעבודה חדשה בבית המקדש? דכתיב בבואם, כתוב שרק מתי שהוא בא לעבוד בבית המקדש אז ירחצו את ידיהם ואת רגליהם, והוא כבר בא אתמול שלשום, אז לא צריך שוב פעם לרחוץ את ידיו ואת רגליו לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון. ואידך נמי הכתיב בבואם, שאת השאלה גם לפי דעת רבי, מה הוא יעשה עם המילה בבואם שכתובה בפסוק, שמשמע שפעם אחת שהוא כבר מגיע לבית המקדש, זה מספיק הרחיצת ידיים ורגליים של אותה פעם. אומרת הגמרא, אי כתיב בגישתם ולא כתיב בבואם, אם היה כתוב רק בגישתם ולא היה כתוב בבואם, סובר רבי, הווה אמינא על כל גישה וגישה, הייתי חושב שכל גישה שהכהן ניגש לעבודה בבית המקדש, על המזבח, הוא צריך לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, אפילו באותו היום. כתב רחמנה בבואם, לכן הפסוק אומר לא, רק בתחילת היום כשהוא מתחיל את העבודה, אז הוא חייב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, ולא כל פעם כשהוא ניגש למזבח באותו יום. ואידך, לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, נמי יכתיב בגישתם, אז אם כן, למה צריך שיהיה כתוב בגישתם? הרי אתה אומר שמספיק פעם אחת כשהכהן נכנס לעבודה בבואם, הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו, הוא לא צריך על כל גישה וגישה אל המזבח לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו. היא כתיב בבואם ולא כתיב בגישם, סובר רבי אלעזר ברבי שמעון, שאם לא היה כתוב בגישתם, אהבה אמינה אפילו הביאה הריקנית. אפילו אם הכהן סתם בא לבית המקדש, לא בשביל להקריב קורבנות, למרות שזה אסור, אבל אם הוא כן בא בכל זאת, הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. לכן כתוב שלא, רק מתי שהוא ניגש לעבוד בבית המקדש, רק אז הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. שואלת הגמרא,
הביאה ריקנית, אכתיב לשרת, מה היה עולה על דעתך, שכשכהן סתם נכנס לבית המקדש ביאה ריקנית, הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו, הרי כתוב לשרת, רק אם הוא בא לעשות איזשהו שירות בבית המקדש, איזושהי עבודה, רק אז הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אומרת הגמרא, אז למה באמת צריך את המילה בגישתם לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון? אלא בגישתם, היינו, כל פעם כשניגשים לעבודה, צריך לרחוץ את ידיים ואת רגליהם, מה זה בא לומר? זה בא לומר מתי הזמן של רחיצת ידיים ורגליים. בגישתם היא באה אל אלה כדי רב אחא בר יעקב. דאמר רב אחא בר יעקב, הוא מכניס אותנו ברגע אחד ליום הכיפורים בבית המקדש. הכל מודים בקידוש שני כשהוא לבוש מקדש. מה מדובר כאן? הרי הכהן הגדול ביום הכיפורים היה מחליף כמה פעמים מבגדי לבן לבגדי זהב, מבגדי זהב לבגדי לבן. כל החלפה כזאת הוא היה צריך שוב לטבול, ולפני הטבילה הוא היה רוחץ את ידיו ואת רגליו, ואחרי הטבילה הוא שוב היה רוחץ את ידיו ואת רגליו. לגבי הפעם שהוא רוחץ את ידיו ואת רגליו לפני הטבילה, יש מחלוקת תנא קמא ורבי מאיר, האם הוא קודם כל רוחץ את ידיו ואת רגליו ואחר כך פושט את בגדיו ואחר כך טובל, או שהוא קודם פושט את בגדיו, רוחץ את ידיו ואת רגליו ממש סמוך לטבילה. אבל לגבי אחרי הטבילה, הרחיצת ידיים ורגליים של אז, וזה כולם מודים, וזה מה שכתוב כאן, הכל מודים, גם תנא קמא וגם רבי מאיר מודים, בקידוש שני שהוא רוחץ ידיו ואת רגליו אחרי שהוא טבל, וזה כולם מודים, כשהוא לבוש מקדש, שהכהן אחרי שהוא לבש את הבגדים, רק אז הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו. מה המקור של זה? המילה בגישתם, שמדובר דווקא מתי הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו, כשהדבר היחיד שחסר לו כרגע זה פשוט לגשת לעבודה על המזבח, ולא שהוא צריך עדיין ללבוש את הבגדים אחרי הטבילה. כשהוא לבוש מקדש, מה איתם אדמר קרא, או בגישתם. לומדים מכאן שהרחיצת ידיים ורגליים צריכה להיות כשחסר רק לגשת, ולא פעולה נוספת של לבישת הבגדים. מי שאינו מחוסר אלא גישה בלבד, יצא זה שצריך עדיין ללבוש את בגדיו אחרי הטבילה במקווה, שמחוסר לבישה וגישה שחסר לו עדיין גם ללבוש את הבגדים, ורק אחר כך לגשת אל המזבח. אז אם כן הסברנו מצוין למה כתוב בפסוק של רחיצת ידיים ורגליים גם בבואם אלוהל מועד ירחצו מים, וגם או בגישתם אל המזבח. נשאלת השאלה, יש פה עוד איזשהו פסוק שלכאורה מיותר, להקטיר אישה, למה לי? למה צריך להיות כתוב שכשבאים להקטיר אישה, הקטרת איברים, הקטרת אימורים, צריך גם לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם? מהו דתימה הנמילי עבודה דמעקווה כפרה? אני הייתי חושב, לאיזה עבודה צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו? דווקא לעבודה כזאת, שזה כמו שחיטת קורבן, זריקת אדם, עבודה שמעכבת את הכפרה. רק על זה צריך לפני כן רחיצת ידיים ורגליים כמובן. אבל עבודה דלא מעקווה כפרה, כזה סוג עבודה בבית המקדש שזה לא כזה קריטי כמו הקטרת האיברים, הקטרת האימורים, שזה לא מעכב את הכפרה, אולי אימה לא, כמה שמלן, לכן מחדש, להקטיר אישה, להקטיר את האיברים והאימורים, זה לא דבר שמעכב את הכפרה, כי גם אם האיברים והאימורים נעבדו ולא הקטירו אותם, הקורבן בכל אופן מחפר. ובכל זאת אומרת התורה שבשביל העבודה של הקטרת האימורים צריך גם לרחוץ את ידיו ואת רגליו, ולכן זה החידוש שאפילו בשביל עבודה שלא מחפרת צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. עד כאן דיברנו לגבי לינה, דיינו כשמגיע עלות השחר, האם זה פוסל את רחיצת ידיים ורגליים של הכהן וצריך לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, או שזה לא פוסל. עכשיו הגמרא דנה לגבי המים שנמצאים בכיור, האם הם נפסלים כשמגיע עלות השחר וצריך להחליף אותם, או על כל פנים צריך למצוא פתרון אחר מה לעשות כדי שהם לא ייפסלו בלינה. היה תקופה מסוימת שהכהן גדול שימש, הכהן גדול קראו לו בן קטין. הוא המציא המצאה חדשה בבית המקדש. אומרת, במקום שכל פעם יצטרך בבוקר להחליף את כל המים שבכיור, מכיוון שהם נפסלו בלינה, אז במקום זה הוא פשוט מאוד עשה מקווה מיוחד של בור, שלשם היו משלשלים כל יום עם שלשלת את הכיור לתוך הבור הזה, ושם היה מים של מעיין, והמים שבכיור התערבבו עם המים של המעיין, ואז כמו שהמעיין הוא נובע והוא כל הזמן מים חיים, ואף פעם זה לא נפסל המים שנמצאים שם, מכיוון שעובר עליו איזה לילה או משהו כזה, ככה גם המים שבכיור שמחוברים למעיין גם כן לא היו נפסלים בלינה.
עכשיו, השאלה היא, האם זה באמת משפיע הזמן הזה של עלות השחר, שהמים ייפסלו בלינה, המים שבכיור או לא? באי אילפה, כי אתה רב דימי, אמר רבי יוחנן, באי אילפה. רב דימי בא מארץ ישראל לבבל, והוא הודיע חדשות מרעישות. אומר, כשהייתי בארץ ישראל, שמעתי שאלה נפלאה ביותר שאילפה שאל, באי אילפה, מה השאלה שלו? לדברי האומר, אין לינה מועלת בקידוש ידיים ורגליים, דיינו לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שסובר שבקידוש ידיים ורגליים, אם הכהן קידש את ידיו ואת רגליו בלילה, והוא המשיך לעבוד או שהוא לא המשיך לעבוד, כשמגיע עלות השחר הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו. השאלה היא, מה קורה עם המים שבכיור? מי כיור מהו שיפסלו? האם הם נפסלים בלינה או לא? צד אחד, מי אמרינן? הנה למי? למה מיועדים המים שנמצאים בכיור? הרי הם מיועדים לקידוש ידיים ורגליים, בשביל לרחוץ את ידיים ורגליים לפני העבודה. קידוש ידיים ורגליים גופאי הוא לא פסיל בעולינה. הרי לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, הכהן כשהוא קידש ידיו את רגליו, כשמגיע עלות השחר, הוא לא נפסל בלינה, הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אז כל שכן שהמים שנמצאים בכיור גם כן לא ייפסלו. עוד דילמה, כיוון דקדוש לו בכלי שרת, כיוון שהמים נכנסו בתוך הכיור שיש לו קדושת כלי שרת, אז אם כן, המים כאן נהפכו להיות כמו קודשים ומפסלי. אז אם כן, הם כן יהיו פסולים, כי הרי יש הלכה שכל דבר שמתקדש בכלי שרת, הוא מקבל קדושה מיוחדת, ולכן הוא נפסל כן בלינה. אז השאלה היא, האם המים של הכיור יהיו דומים לזה שרחץ את ידיו ואת רגליו, כמו שהוא לא נפסל בלינה, ככה המים לא פסלו בלינה? או מכיוון שזה בכלי שרת, זה נחשב כמו קורבן, והוא כן ייפסל בלינה. זה, הוא סיפר, רב דימי, כשהוא בא מארץ ישראל לבבל, זה מה ששמעתי שם בארץ ישראל. טוב, כשבא רבין, הוא גם כן הגיע מארץ ישראל לבבל, הוא בא וסיפר את ההמשך של הסיפור. כי אתה רבין, כשרבין בא מארץ ישראל לבבל, אמר רבי ירמיה, אמר רבי ימי, אמר רבי יוחנן, הדר פשיט אילפה. אתם לא מעודכנים בחדשות? אילפה, אחרי שהוא שאל את השאלה הזאת ששמעתם, מי רב דימי? הוא בעצמו היה לו תשובה גם כן לשאלה, מה קורה עם המים של הכיור? הדר פשיט אילפה, מה התשובה? כמחלוקת בזו, כך מחלוקת בזו. את אותה מחלוקת שיש לגבי הכהן, האם הוא כל בוקר אחרי עלות השחר צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, או שהוא לא צריך לרחוץ, שלפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון הוא לא צריך, ולפי דעת רבי הוא כן צריך, אותה מחלוקת יש גם לגבי המים שנמצאים בכיור. ולפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון הם לא נפסלים בלינה, לפי דעת רבי הם כן נפסלים בלינה. אמר לפניו רבי יצחק בר ביסנה, רבי, אתה אומר כן? ככה המשיך לספר, איך שקראו לו, רבין, המשיך לספר מה היה בארץ ישראל. שאל אותו, ככה אתה אומר רבי? אתה אומר כן? אלא, אחי אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, משמי דה אילפה, כיור שלא שיקעו מבערב, מקדש ממנו לעבודת לילה, ולמחר אינו מקדש. הרי אנחנו למדנו שמועה שלא מתאימה עם מה שאתה אומר, שאותה מחלוקת שיש לגבי אם הכהן צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו בעלות השחר או לא, יש גם כן לגבי מי כיור, האם הם נפסלים או לא. הרי למדנו שמועה כזאת בשם אילפה. שמה קורה, הרי כמו שאמרנו, בן קטין הביא חידוש גדול לבית המקדש, שהיו פשוט מאוד משקעים את הכיור בתוך בור שהיה בו מי מעיין, כדי שהמים שבכיור לא יפסלו בלינה. מתי היו משקעים את הכיור בתוך הבור? היו משקעים אותו בדרך כלל כבר לפני שקיעת החמה. מה קורה אבל אם לא שיקעו אותו מבערב? כיור שלא שיקעו אותו מבערב, בכל אופן מקדש ממנו לעבודת לילה. בשביל העבודות של הלילה, הקטרת האמורים, אפשר להשתמש עם המים האלה. זאת אומרת, ברגע שלא טבלו, לא הכניסו את הכיור לתוך הבור, ואם כן, המים האלה למעשה הם עכשיו חשופים לפסול של לינה, אם לקרוא לזה ככה, אבל לגבי העבודות של הלילה, המים האלה לא נפסלים בלינה. בשביל העבודות של מחר בבוקר, זה כן ייפסל בלינה. ככה אמר אילפה. זאת אומרת, במשך הלילה, אם איזה כהן חדש בא לעבוד בבית המקדש, או שמישהו נטמע או השיח את הדעת משמירה על ידיו ורגליו, אז הוא צריך שוב ליטול את ידיו ואת רגליו, בשביל להמשיך להתיר את האמורים. בשביל העבודה הזאת, המים שבכיור, למרות שלא שיקעו אותם בתוך הבור, הם יהיו קשרים. אבל בשביל העבודה של מחר, המים האלה לא יהיו קשרים, אלא הם נפסלו בלינה. למחר אינו מקדש.
שאלת השאלה, ואבינן בה, הקשנו על האמרה הזאת של אילפה שאלה כזאת. למחר אינו מקדש דלא צריך לקידושה? האם מחר זה שלא מקדשים ממי הכיור, זה פשוט כידיים הם כבר תיאורים מאתמול, ולא צריך לקדש שוב? או דילמה ייפסלו בלינה? או שנאמר, מה פתאום? יכול להיות שהגיעו כהנים חדשים, או שהסיחו את הדת, וכן צריך לרחוץ את הידיים והרגליים, אבל מהמים שבכיור לא נוכל לרחוץ, מכיוון שהמים האלה נפסלו בלינה, ולא לנו תשובה לשאלה הזאת, ולא פשיט לנו. ומרקה פשיט למפשיט? וכי אתה בא לענות תשובה שהמים שבכיור תלויים במחלוקת רבי אלעזר ברבי שמעון ורבי, האם הם נפסלים בלינה או לא? הרי אנחנו אמרנו שאילפה יש לו ספק בעניין, איך אתה פתאום מקבל את זה בתור דבר פשוט? אומרת הגמרא, יש לי תשובה. תשמע, לגבי השאלה ששאלנו, האם מי הכיור נפסלים בלינה או לא, יש לנו תשובה. בן קטין הוא היה כהן גדול, שככה היה השם שלו, ועד הזמן שלו הכיור היה עשוי עם שני ברזים. כשהוא הגיע הוא עשה שיש שם 12 ברזים. כי הרי כל בוקר כשהיו הכהנים זוכים בפייס, בהקרבת הקורבן תמיד של שחר, היו זוכים 12 כהנים. וכשהם היו באים להתחיל לעבוד, אז עד אותו חידוש של בן קטין היו עומדים בתור, ושניים שניים היו רוחצים את ידיהם ואת רגליהם. הוא הגיע בן קטין ואומר, בשביל מה? היה עשה 12 ברזים, כדי שכל הכהנים ביחד יוכלו לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, בו זמנית. בן קטין עשה 12 דד, הכוונה ברזים לכיור, עוד חידוש שהוא עשה. אף הוא עשה מוכני לכיור, הכוונה שרשרת כזאת, שהיו משלשלים איתה את הכיור לתוך בור, כמו שכבר הזכרנו, וככה היא הייתה מתערבבת. המים שבהיו מתערבבים ממי מעיין, כדי שהמים שבכיור לא ייפסלו בלינה בזמן של עלות השחר. שלא יהיו מימיו נפסלים בלינה. ככה כתוב, ככה כתוב פה במשנה. מי לאו רבי אלעזר ברבי שמעון היא? וכי לא נגיד שהברייתא הזאת, המשנה הזאת הולכת לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שאומר שהכהן שרחץ את ידיו ואת רגליו בלילה, לא צריך לשוב ולרחוץ את ידיו ואת רגליו ביום, ובכל זאת לגבי המים של הכיור הוא אומר שהיו צריכים להכניס את הכיור בתוך הבור כדי שהמים שלו לא ייפסלו בלינה. אז רואים מכאן שגם לפי דעתו, אפילו שהכהן לא נפסל בלינה והוא לא צריך לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, המים שבכיור כן נפסלים בלינה וצריך כן לשקע אותם לפני כן בבור כדי שהם לא ייפסלו בלינה. אומרת הגמרא, לא, רבי היא. המשנה הזאת הולכת לפי דעת רבי שסובר שגם הכהן נפסל בלינה כשמגיע עלות השחר הוא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, אז לא פלא שהוא סובר שגם המים שבכיור שיש בהם ממשות הם ודאי נפסלים בלינה. אומרת הגמרא, זה לא לפי רבי אלעזר ברבי שמעון? לכאורה המשנה הזאת הולכת לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, כי הרי תחילת המשנה הולכת לפי דעתו, אז למה שנגיד שהמשך המשנה הולך לפי דעה אחרת? והמדרישא רבי אלעזר ברבי שמעון, סייפא נמי רבי אלעזר ברבי שמעון. מאיפה אני יודע שהרישא הולך לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון? מאיפה יודעים שתחילת המשנה הולכת לפי דעתו? אומרת הגמרא, דקתני רישא, תשמע דבר. הרי ביום הכיפורים, הכהן גדול היה מקריב פר כהן גדול. מה היה השם של הקורבן הזה? קורבן חטאת. עכשיו, אנחנו יודעים שקורבן חטאת הוא קודשי קודשים. בפרט הקורבן הזה, שהוא לא סתם קודשי קודשים, אלא זה נקרא חטאות הפנימיות. זה קודשי קודשים ופלוס, הרבה יותר מקודשי קודשים רגילים. כי הרי היו מזים מדמו בתוך ההיכל וקודשי קודשים. זה היה ממש קורבן מאוד מאוד קדוש. וההלכה היא שכל הקורבנות קודשי קודשים, צריך לשחוט אותם על ירך המזבח. ירח המזבח הכוונה בצד צפון של המזבח החיצון. עכשיו, המזבח הרי עמד, היית נכנס לבית המקדש והיית עולה על ה-15 מדרגות ומגיע לשער ניקנור, היית נכנס לתוך השער, אז היה שם כזאת רחבה, ששם זה עזרת ישראל זה היה נקרא. אחר כך היית נכנס יותר פנימה, זה היה עזרת הכהנים. אחר כך היה את המזבח, שהוא עמד קצת בצד שמאל. צד ימין היה הרבה טבעות, 24 טבעות ששם היו שוחטים את הקורבן, את הקורבנות. ואם היית מתקדם, אחרי המזבח היה שם את הכיור, הכיור הנחושת. ומיד אחר כך היה את האולם, הבניין הגדול, האולם. ואחר כך בניין קצת נהיה יותר צר, זה ההיכל.
עכשיו, הקורבנות, כמו קורבן חטאת, שעליו אנחנו מדברים, היו צריכים לשחוט אותם על ירח המזבח, בצד צפון של המזבח. אז הפשוט, הפירוש הפשוט צפון המזבח, מה הכוונה? מהמזבח, כל השטח שבין המזבח, בין ה-32 אמה שהמזבח תופס בתוך העזרה, כל השטח הזה ולכיוון צפון עד הקיר של העזרה, איפה שכל הטבעות עמדו שם, זה המקום ששם צריך לשחוט את הקורבן חטאת. אז זה באמת, לפי דעה אחת, שזה המקום ששם שחטו את הקורבנות. זו הכוונה בצפון המזבח. לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, הוא הוסיף עוד שטח ששם אפשר לשחוט את הקורבן חטאת או את כל הקורבנות קודשי קודשים. הוא אומר, אם אתה מתקדם עם המזבח יותר לכיוון ההיכל, עד לפתח של האולם, כל השטח הזה, מאמצע הפתח של ההיכל, של האולם, והקיר צפונה של העזרה, גם שם היה אפשר להקריב את קורבן החטאת ואת כל, כל הקורבנות קודשי קודשים. לפי זה אפשר להבין טוב את מה שכתוב כאן במשנה. אם אנחנו נלך לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שכל השטח שבין המזבח ועד הפתח של ההיכל, שם זה גם נחשב צפון המזבח, אז אם כן, אם מובן מה עכשיו אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך. דקתני רישא, המשנה שם בהתחלה אומרת ככה, בא לו אצל פרעה, כהן הגדול, כל עם ישראל מסתכלים, עבודה המרטיטה שעושים ביום הכיפורים. ואז הכהן ניגש אל הפר שלו, פר כהן גדול שבא לכפר עליו. ופר היה עומד בין האולם ולמזבח. איפה היה עומד הפר של כהן הגדול? באותו שטח של בין האולם לבין המזבח החיצון. איפה, ליד הכיור, איפה שהוא היה עומד שם, בין המזבח ויותר קדימה לכיוון האולם. ואיך הוא היה עומד? ראשו לדרום. הראש של, של הפר היה לכיוון דרום, לצד שמאל, אם אנחנו נכנסים מהכניסה הראשית שם של בית המקדש, לכיוון ההיכל, אז היה בצד שמאל. שם עמד הפר, ראשו היה לכיוון לצד ימין, לצד שמאל. מה הלאה? הוא פניו למערב. אמנם הראש היה לצד הרום, אבל הפנים של הבהמה היו מסובבים אותה כלפי האולם. פניו לכיוון מערב, לכיוון קודש הקודשים, לכיוון האולם, לכיוון ההיכל. מה הסיבה? הגמרא במסכת יומא מבארת. זה כרגע לא מה שאנחנו מתמקדים. אבל זו העובדה. ככה עמד הפר של הכהן גדול. מה שאנחנו צריכים כן לשים לב, שאיפה היו מעמידים את הפר? ממש ליד הפתח של האולם. לא בצד צפון של המזבח, אלא ממש יותר קדימה, ממש ליד הפתח של האולם. איפה היה עומד הכהן? והכהן עומד במזרח, ופניו למערב. הכהן עומד עם הגב לכיוון הפתח של בית המקדש, והפנים שלו כלפי האולם, כלפי ההיכל, כלפי קודש הקודשים. טוב, מה אבל למעשה אנחנו צריכים להוציא מכל העניין הזה? איפה עמד הפר של הכהן הגדול? ממש ליד הפתח. וכתוב, שם מבואר, שבאותו מקום איפה שהכהן היה מעמיד את הפר, שם הוא היה שוחט אותו גם. לשחוט את הפר לא בצפון המזבח, אלא יותר קדימה לכיוון פתח האולם? הרי זה אי אפשר לעשות לפי דעה אחת. רק לפי דעת רבי אלעזר ורבי שמעון אפשר לעשות את זה. כי הוא סובר שכל האזור עד פתח האולם צפונה, מאמצע פתח האולם צפונה, נקרא גם צפון המזבח. אז לכן אפשר להעמיד שם את הפר של הכהן גדול ולשחוט אותו שם. וזה מה שהגמרא מוכיחה, שתחילת המשנה, אנחנו לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, אם מעמידים שם את הפר של הכהן גדול ושוחטים אותו שם. מן שמת לידי אמר בין האולם ולמזבח צפון. מי שמענו שסובר שהמקום הזה של בין האולם ולמזבח נקרא צד צפון של המזבח? רבי אלעזר ברבי שמעון. מה הראיה? דתניא, כאן הגמרא מביאה ברייתא שמביאה שלוש דעות מה נקרא צפון המזבח. דעה ראשונה, איזהו צפון מקיר מזבח צפוני ועד כותל עזרה צפוני, וכנגד כל המזבח כולו צפון, דברי רבי יוסי ברבי יהודה. רבי יוסי ברבי יהודה סובר שהצפון של המזבח זה פשוט מאוד
כל הצד של בין המזבח עד לקיר של העזרה הצפוני, כפשוטו ממש. איפה שיש מזבח, הצד הצפון שלו עד הקיר נקרא צפון המזבח. זאת אומרת, אתה נכנס לבית המקדש, אתה נכנס שם על העזרה, אתה רואה את המזבח עומד שם באמצע, לפני ההיכל, אתה פשוט מסתכל, הרי יש לך 32 אמות של הקיר של המזבח, כל השטח הזה, מכיוון, אם אנחנו מדברים עכשיו, עומדים בצד מערב לכיוון מזרח, אתה פשוט מרחיב אותו צפונה, כל השטח הזה נקרא לפי דעת רבי יוסי ברבי יהודה, צפון המזבח, כפשוטו ממש, מצוין. רבי אלעזר ברבי שמעון מוסיף, אף בין האולם ולמזבח. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, צפון המזבח, אתה יכול להתקדם. כל השטח הזה שאמר רבי יוסי ברבי יהודה, גם אני מסכים שזה נקרא צפון המזבח, זה אי אפשר להתכחש, זה עובדה, זה צפון המזבח באמת, אבל זה גם השטח היותר קדוש, יותר פנימי, בין המזבח לבין האולם, שם ודאי שנקרא צפון המזבח, ואפשר ודאי להקריב שם, לשחוט שם את הקורבן. בכל השטח שבין אמצע הפתח לצד צפון, בין המזבח לבין אמצע הפתח של האולם, ועד לקיר הצפוני, לפי דעתו של רבי אלעזר ורבי שמעון, זה גם נקרא צפון המזבח. זה צפון המזבח, אז אפשר לשחוט שם את הקורבן חטאת של הכהן הגדול, לכן מעמידים אותו שם, אז אפשר להבין שתחילת המשנה הולך לפי דעת רבי אלעזר ורבי שמעון, פילי פלאים. כבר הגענו עד לפה, בואו נראה את הדעה השלישית. רבי מוסיף, עוד שטח. רבי מוסיף אף מקום דריסת רגלי הכהנים ומקום דריסת רגלי ישראל. כשנכנסנו לבית המקדש, ממש בהתחלה, כשעמדנו מיד אחרי שער ניקנור, בכניסה לעזרה, כל השטח הראשון היה שטח שנקרא עזרת ישראל, איפה שהישראל עומדים. אחר כך היה עזרת הכהנים עד למזבח. השטח הזה הוא פחות קדוש כמובן מבין האולם ולמזבח. אבל סובר רבי שגם השטח הזה מצפון המזבח עד לקיר הצפוני של העזרה, זה הכל נחשב גם כן צפון המזבח, ואפשר שמה להקריב, לשחוט את הקורבן, קורבנות קודשי קודשים, וגם קורבן חטאת של כהן גדול, שהוא גם נחשב קודשי קודשים. טוב, יש מקום אחד שבזה אף אחד לא חושב שזה נחשב צפון המזבח, אבל מן החליפות ולפנים, הכל מודים שפסול. מה זה חליפות? חלף בערבית של פעם בכל אופן, זה היה נקרא סכין. סכין. היה מקום מיוחד שזה היה בית החליפות, זה היה מקום שהכהנים מניחים שם את הסכין שלהם. זה בתוך האולם כבר. היו נכנסים לתוך האולם, היה שם, הרי מי שמכיר את התמונה של בית המקדש, היה את האולם המרשים עם ההיכל שהיה במרכז בית המקדש, עם הכתר היפה מסביב. מי ששם לב ומתמקד בתמונה הזאת רואה שהאולם בהתחלה היה רחב, ויותר פנימה זה נהיה פתאום צער, וככה הוא ממשיך עד סוף המבנה. החלק הרחב יותר זה נקרא האולם. החלק הצר יותר זה ההיכל וקודש הקודשים. מה בעצם עושה את האולם יותר רחב? זה לא שהאולם באמת היה יותר רחב מההיכל. אולי בקצת, בכל אופן לא זה מה שעשה אותו רחב. יכול להיות שבכלל לא. בכל אופן, החלק שהרחיב את האולם, זה היה בית החליפות. גם בצד ימין של האולם וגם בצד שמאל של האולם היו שתי חדרים קטנים, שבקירות של החדרים האלה היה מקום להניח את הסכינים. 24 סכינים של 24 משמרות הכהונה. לכן זה נקרא בית החליפות. אז בזה כל הדעות שהבאנו עד עכשיו בברייתא, כולם מסכימים שברגע שאתה מדבר איתי על המקום שנקרא בית החליפות, דיינו מהאולם והלאה, גם בעזרה, דיינו, הרי אם אתה עומד עכשיו ליד המזבח, אתה מתקרב יותר לכיוון האולם, אז ברגע שאתה פונה או ימינה או שמאלה, אתה למעשה נכנס לשטח שבין האולם לבין הקיר של העזרה, אם זה בצד ימין או בצד שמאל. זאת אומרת, ברגע אתה מגיע לשטח שהוא כנגד האולם, כל הקו הישר הזה, זה כבר נקרא, פה כבר נגמר השטח שאפשר להקריב לשחוט את הקורבנות קודשי קודשים. בכל האזור הזה שסביב למבנה,
אם זה בצד ימין, בצד שמאל, כל האזור שאתה כבר נכנס, שאתה בצד אחד שלך זה המבנה של האולם, או איך שנקרא לזה בית החליפות, משם כלפי מערב, כל האזור ההוא, למרות שהוא נקרא עזרה, אבל הוא לא קשר לשחוט שם קודשי קודשים, לפי שום דעה מבין השלוש דעות שהזכרנו, ולמעשה אין שום דעה שסוברת כזו, כך שאפשר באמת לשחוט קודשי קודשים, דהיינו קורבן חטאת או קורבן עולה, בשטח האחורי ההוא, מאחורי האולם, מאחורי בית החליפות. טוב, אבל מה שכן נשאר לנו, שמה נקרא צפון המזבח? לפי דעת רבי יוסי ברבי יהודה, רק השטח שבין המזבח לצפון העזרה. לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, גם השטח שבין המזבח לאולם וצפון הצפון העזרה, ולפי דעת רבי גם אחורה. אבל עכשיו אנחנו אומרים גם, למעשה הגמרא הבינה בהתחלה שזה רק החלק האחורי שנמצא בין השער של העזרה לבין המזבח, כל השטח הצפוני הזה עד לקיר הצפוני, שם אפשר לשחוט את הקורבנות. שהם קודשי קודשים. אומרת הגמרא, אבל מה על כל פנים אנחנו רואים? שאם אפשר לשחוט את הקורבן חטאת של הכהן גדול, ממש ליד הפתח של האולם, אז זה לא הולך לפי דעת רבי יוסי ברבי יהודה, בטוח, כי הוא סובר שאי אפשר לשחוט שם קודשי קודשים, רק ממש בצפון המזבח. לכאורה זה גם לא הולך לפי דעת רבי, כי רבי סובר שאפשר לשחוט או בצפון המזבח, או בחלק היותר חיצוני, דהיינו בעזרת ישראל ועזרת הכהנים וצפונה. אבל בחלק הקרוב לאולם, רק לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון אפשר להקריב שם את הקורבן, לשחוט שם את הקורבן חטאת. אז תחילת המשנה שאומרת שהפר של הכהן גדול עמד באותו מקום של פתח האולם, חייב ללכת לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, ואם תחילת המשנה הולך לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, אז גם ההמשך של המשנה, ששם למדנו שהמוכני הזה שעשו מוכני מיוחד, שרשרת מיוחדת, בשביל להכניס את הכיור בזמן שלפני עלות השחר לתוך בור, כדי שהמים לא יפסלו בלינה, זה הולך לפי דעת רבי אלעזר ורבי שמעון, אז רואים מפה שהוא סובר שאפילו שהכהן שרחץ את ידיו ואת רגליו לפני עלות השחר, הוא לא נפסל בלינה והוא יכול להמשיך לעבוד בלי לרחוץ את ידיו ואת רגליו, המים שבכיור כן נפסלים בלינה, ולכן צריך לשקע אותם בתוך הבור שמתערבבו עם מי מעיין, כמו שהסברנו. אומרת הגמרא ותסברה, אחרי ככה אתה רוצה לסבור שהברייתא אומרת, שלפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, רק לפי דעתו אפשר לשחוט את הקורבן חטאת בפתח של האולם? מה זה רבי אלעזר ברבי שמעוני ולא רבי? אשתא, רבי עד רבי יוסי ברבי יהודה מוסיף, עד רבי אלעזר ברבי שמעון לא מוסיף. מה אתה חושב? שכשרבי אומר שצפון המזבח, הכוונה כל השטח של מפתח העזרה עד למזבח, זה גם נחשב צפון המזבח, וכי הוא מוסיף רק על דעתו של רבי יוסי ברבי יהודה, שסובר שצפון המזבח הכוונה רק מכנגד הקיר של המזבח עד הקיר של צפון העזרה, והוא סובר לא, אתה מרחיב את השטח גם אחורה עד לפתח של העזרה, כל הצד הצפוני של העזרה מהפתח עד המזבח הוא מוסיף את זה גם. מה, ועל דברי רבי אלעזר ברבי שמעון הוא לא מוסיף? מה, אתה רוצה להגיד שלפי שיטתו של רבי, כל השטח הזה של מהמזבח ועד האולם וצפונה, אי אפשר לשחוט שם הקורבנות קודשי קודשים? הרי זה לא יכול להיות, כי הרי השטח ההוא של בין המזבח ובין האולם הרבה יותר קדוש מאשר השטח שבין הכניסה לעזרה ועד המזבח. ואם את השטח שמהכניסה עד למזבח הוסיף רבי, כל שכן שהוא מוסיף גם את השטח שבין המזבח והאולם וצפונה. אז אם כן, גם לפי דעת רבי אפשר להסביר את המשנה ההיא, שבא כהן הגדול אצל פרו, והפר של הכהן, השור של הכהן, שהוא שחט אותו פר כהן גדול, גם אפשר להוקים לפי, שהמשנה הולכת לפי דעת רבי, ומעמידים אותו ליד הפתח, כי לפי דעת רבי זה גם נקרא צפון העזרה, השטח הזה שכנגד הפתח של האולם. אלא מאי? שואלת הגמרא, מה נראה לך שעל דברי רבי אלעזר ברבי שמעון הוא לא מוסיף? אומרת הגמרא, נן אחי כאמרינן. אני אסביר לך מה הראיה שלנו שהמשנה הולכת לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון. אי סלקא דתך רבי היא, אם יעלה על דעתך לומר שהמשנה שאומרת שהכהן העמיד את הפר ליד האולם, זה הולך לפי דעת רבי, זה לא מובן. למה? לא קמה במקום דריסת רגלי כהנים.
ובמקום דריסת רגלי ישראל. למה צריך להעמיד את השור, את הפר של הכהן הגדול, במקום שממש ליד האולם? זה הרי לא כבוד להעמיד אותו בכזה מקום, ממש בפתח של האולם. תעמיד אותו קצת יותר רחוק, בשטח הזה שבמקום דריסת רגלי ישראל, ממש בפתח של העזרה. למה אתה מעמיד אותו קרוב לאולם? אלא מה? אלא מהי? אז מה חייבים לומר? שזה לא הולך לפי דעת רבי, רק לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שסובר שחייבים להעמיד את הפר ליד הפתח של האולם. שואלת הגמרא, מה? לפי רבי אלעזר ברבי שמעון חייבים להעמיד את הפר ממש בפתח של האולם? מה פתאום? אלא מהי? רבי אלעזר ברבי שמעון? לא קמי מקיר מזבח צפוני עד כותל עזרה צפוני. לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, ודאי שאפשר לשחוט את הפר גם בצפון המזבח ממש, מהקיר הצפוני של המזבח ועד הקיר הצפוני של העזרה. למה היו חייבים לשחוט את הפר ממש סמוך לאולם? הרי לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, ודאי שהמקום הזה כשר, המקום שבין המזבח לקיר, ודאי שהוא כשר לשחיטת קודשי קודשים. למה בכל זאת היו צריכים לשחוט את הפר סמוך לפתח של האולם? אלא מה היית לך למימר? מה אתה רוצה? הכהן גדול עושה כל כך הרבה עבודה, הרי כל העבודות של יום הכיפורים תלויים בכהן גדול. מאיפה יהיה לו כוח לעשות את כל העבודה עכשיו? להתחיל להרים ולשאת את האיברים של הפר, לשאת אותם מול בין המזבח לבין הקיר של העזרה. שטח כזה רחוק אתה רוצה שהכהן גדול ייקח איתו את הדם, ייקח איתו את האיברים? זה מאוד קשה. אז לכן היינו מעמידים את הפר ממש סמוך לפתח, כדי להקל על הכהן גדול, משום חולשה דה כהן גדול. אומרת הגמרא, אחא נמי, אם כן, לא חייבים להוכיח שמשנה הולכת דווקא לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, אפשר להגיד שהמשנה הולכת לפי דעת רבי. ולמה אם כן העמידו את הפר סמוך לאולם? למה לא העמידו אותו בשטח של מקום דריסת רגלי ישראל, ומקום דריסת רגלי הכהנים ממש בפתח של העזרה? משום חולשה דה כהן גדול, כדי שהכהן גדול לא יצטרך להתאמץ, אחרי שהוא עושה את כל העבודות של יום הכיפורים. אם כן, יכול להיות שלפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, המשנה הזאת, הוא באמת חולק על המשנה הזאת, המשנה הזאת הולכת אולי רק לפי דעת רבי, ואם המשנה הולכת לפי דעת רבי, אז גם מה שכתוב שהיו צריכים להשקיע, להכניס לתוך הבור את הכיור לפני עלות השחר, אולי זה גם הולך רק לפי דעת רבי, שסובר שהכהן, כשמגיע עלות השחר, הוא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, כי הוא נפסל בלינה, אז הוא גם יסבור שמהכיור גם הם נפסלים בלינה, לכן הם צריכים להשקיע את הכיור לפני עלות השחר, כדי שבזמן של עלות השחר הוא יהיה מחובר ביחד עם מי, מי מעיין, והוא לא יפסל בלינה. אבל שוב אין לנו ראיה, שלפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שרק הכהן לא נפסל בלינה, אבל המים כן נפסלים בלינה, יכול להיות שגם המים לא ייפסלו בלינה. אמר רבי יוחנן, קידש ידיו ורגליו לתרומת הדשן, למחר אינו צריך לקדש שכבר קידש מתחילת עבודה. בא עם חידוש כזה, אמנם שכל פעם בתחילת העבודה היו צריכים לבוא ולקדש, רחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, אבל הוא סובר שכשהיו מקדשים, הכהן היה שהיה צריך לעשות את תרומת הדשן, שזאת הייתה העבודה הראשונה שהיו עושים בבית המקדש. לא בבוקר, זה היה לפנות בוקר. היו נכנסים לבית המקדש ממש כשעדיין היה לילה, עוד לפני עלות השחר, והכהן היה עולה ולוקח קצת מהאפר שנמצא על המזבח עם הכף, ושם היה דבר ממש מדהים. הוא היה לוקח מהאפר, יורד מהמזבח, שם את האפר בדרום המזבח, ממש על הרצפה בדרום המזבח, והיה מניח את האפר על הרצפה, זה היה נבלע בתוך האדמה, בצורה מיידית. זה היה אחד מהניסים שהיה בבית המקדש. אז הכהן שהוא היה עושה תרומת הדשן, לפני תרומת הדשן הוא רחץ את ידיו ואת רגליו, זה עבודה בבית המקדש. אז למרות שאחר כך נהיה עלות השחר, הוא לא צריך שוב לעשות רחיצת ידיים ורגליים מהמים של הכיור. אומרת הגמרא, למן, לפי איזה דעה החידוש הזה שהכהן שעשה את תרומת הדשן ולפני כן הוא רחץ את ידיו ואת רגליו, הוא לא צריך שוב בבוקר לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אי לרבי, זה לא יכול להיות, האמר פס ללינה. לפי דעת רבי, זה לא יכול להיות שאם הוא עשה רחיצת ידיים ורגליים כשהוא הרים את הדשן, שזה לפני עלות השחר, הוא פטור אחר כך מלעשות שוב רחיצת ידיים ורגליים אחרי שעולה עמוד השחר, כי הרי הוא נפסל בלינה ברגע שנהיה עמוד השחר. אלא אל רבי אלעזר ברבי שמעון, אם אתה רוצה להגיד שהחידוש הוא לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שאומר שכהן
שרחץ את ידיו ואת רגליו, כשמגיע עלות השחר, הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו. מספיק משהו רחץ את ידיו ואת רגליו לפני עלות השחר. אם ככה, מה החידוש? הרי גם אם הוא לא רחץ את ידיו ואת רגליו לפני שהוא עשה את תרומת הדשן, הוא לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו אחר כך. עצם זה שהוא רחץ את ידיו ואת רגליו קודם, לא משנה מתי. הרי אין צריך לקדש אפילו מכאן ועד 10 ימים אם הוא עסוק בעבודה, וגם אם הוא לא עסוק בעבודה, אם הוא לא הסיח את דעתו מידיו ורגליו שמשארו טהורים ונקיים. אומרת הגמרא, לעולם לרבי, אמר רבי, לעולם לרבי, החידוש שהכהן שעושה תרומת הדשן והוא רחץ את ידיו ואת רגליו לפני עלות השחר, הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, אפילו לפי דעת רבי, שסובר שעלות השחר זה כן פוסל משום לינה. בכל זאת כאן הוא סובר שזה שרחץ ידיו ואת רגליו לפני תרומת הדשן, הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו כשמגיע עלות השחר. למה באמת? ולינה דרבנן היא. הפסול של לינה בקורבנות זה מהתורה, אבל שכהן שרחץ את ידיו ואת רגליו והגיע עמוד השחר, זה שהוא צריך שוב פעם לרחוץ את ידיו ואת רגליו, זה רק מדרבנן. ומודה דמקרות הגבר ועד ספרה לא פס ללינה. מודה שמהזמן הקצר הזה שקרות הגבר ביום הכתוב שתי דעות מהכוונה, או שזה זה שהיה מעורר את הכהנים לעבוד, הוא קראו לו גבר, שהוא היה קורא לכהנים, עמדו כהנים לעבודתכם, או שכוונה קרות הגבר זה קריאת התרנגול. בכל אופן זה היה קצת לפני עלות השחר. אז אם כן, מקרות הגבר ועד ספרה, שזה הזמן שהיו עושים את תרומת הדשן, מקרות הגבר ועד הבוקר, שם הוא מודה שרבנן לא גזרו שצריך שוב פעם לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, ושם לא נפסל לינה. הרי למה רבנן תקנו שהלינה תפסול, לנו כשהגיע עמוד השחר זה יפסול את הכהנים שרחצו ידיהם ואת רגליהם לפני כן? כי חוששים שמה, אם חכמים לא יאסרו את הרחיצה ואת ידיהם ורגליהם שהייתה קודם, אז הכהנים יחשבו שכשמגיע עלות השחר זה כאילו המשך אחד ארוך, ואז גם האיברים שנשארו בעמוד השחר הם יחשבו שזה לא פסול, גם המי קיור הם יחשבו שזה לא פסול. לכן החכמים גזרו שגם הכהנים יצטרכו לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם בעלות השחר, כדי לעשות ברור שמעלות השחר מתחיל יום חדש. אבל לגבי העבודה הזאת של תרומת הדשן, מכיוון שזה עבודה שקשורה כבר למחר, כי פה כבר מתחילים להכין את המזבח למערכה החדשה של תמיד של שחר, זה כבר תחילת היום, אז אנשים כשהם יראו שהוא רוחץ את ידיו ואת רגליו לפני תרומת הדשן, והוא לא רוחץ את ידיו ורגליו אחר כך, הם לא יבואו לזלזל באיברים שנשארו במשך הלילה, מכיוון שהם מבינים שמתחיל עכשיו פה עבודה חדשה, הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו לקראת תמיד של שחר. זה לפי דעת הבאי. רב אמר הסבר אחר. לעולם רבי אלעזר ברבי שמעון היא. באמת, הברייתא הזאת, מה שרבי יוחנן אמר, זה הולך לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון. וראה רבי יוחנן דבריו בתחילת עבודה ולא בסוף עבודה. רבי יוחנן הסכים עם רבי אלעזר ברבי שמעון לגבי עבודה כזאת של תרומת הדשן, שזה תחילת העבודה של היום, וזה הוא מסכים עם רבי אלעזר ברבי שמעון, ואומר שבאמת ברגע שרוחץ את ידיו ואת רגליו לפני תרומת הדשן, הוא לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו שוב. אבל בסוף עבודה, דיינו כהן שהתעסק עם העבודות הסופיות, שזה הכתרת האמורים של הקורבנות מאתמול, אם הוא רחץ את ידיו ואת רגליו מלפני העבודות האלה, אז בזה רבי יוחנן לא מסכים עם רבי אלעזר ברבי שמעון שלינה לא פוסלת, אלא בזה לינה כן פוסלת. שואלת הגמרא, מי טיבי, ראו אחיו הכהנים את זה שעשה תרומת הדשן, הם ראו איך שהוא יורד אחרי תרומת הדשן, שירד, והן רצו ובאו, מיהרו וקיצו ידיהם ורגליהם מן הכיור. ברגע שהם ראו שהוא ירד מלעשות את תרומת הדשן, הכהנים האלה שהיו צריכים להתעסק עם תמיד של שחר, מהר רצו לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם מהכיור. בשלמה להבאיה, זה מובן מאוד טוב, המשנה הזאת שעכשיו הזכרנו, שרואים מכאן שהכהן שעשה תרומת הדשן, הוא לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו שוב. רק הכהנים שבאים עכשיו להתחיל את העבודה, הם צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם. רואים מכאן שלמעשה הם, מכיוון שעכשיו נהיה עמוד השחר, הם צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, כי מה שהם רחצו קודם נפסל עכשיו בעמוד השחר בלינה. אז בשלמה להבאיה, דמוקים לה כרבי, לפי דעת הבאיה שהוקים את דברי רבי יוחנן, שאומר שהכהן שעושה תרומת הדשן, הוא יכול לרחוץ את ידיו ואת רגליו לפני תרומת הדשן, ואחר כך הוא לא צריך שוב בעלות השחר לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אז לפי דעתו, שהוא מוקים את דברי רבי יוחנן לפי דעת רבי, הוא מודה רבי דמקרות הגבר עד ספרה לא פס ללינה. ואפילו שרבי סובר שבדרך כלל בעלות השחר נפסל
הכהן שרחץ ידיו ורגליו קודם בלינה, אבל פה, שזה ממש קצת זמן סמוך לעלות השחר, וזה כבר עבודה חדשה שמתחילה היום החדש, בזה לא נפסל לינה. אז אם ככה מובן, שאמני רבי היא. המשנה הזאת היא במסכת תמיד, שעכשיו הזכרנו שהכהנים שמעו שהוא עכשיו סיים הכהן תרומת הדשן, הם רצו מהר לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם בשביל שאר העבודות של תמיד של שחר, זה הולך לפי דעת רבי, ולכן זה שעשה תרומת הדשן, קידש ידיו ורגליו קודם, הוא לא צריך שוב לקדש את ידיו ואת רגליו, כי הוא לא נפסל בלינה מכיוון שזה ממש סמוך לעמוד השחר. אבל אלה הכהנים שעכשיו באים להתחיל לעבוד, לעשות את תמיד של שחר, הם כן צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, כי הם כן נפסלו בלינה, והם צריכים עכשיו ליטול את ידיהם ואת רגליהם שוב בעלות השחר. אלא לרב הדמוקים לה כרבי אלעזר ברבי שמעון, לפי דעת רבה שמוקים מדברי רבי יוחנן, לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, ולפי דעת רבי, אבל לרבי מקרות הגבר עד ספרה פס ללינה המני, לפי דעת רבה, שהוא סובר, שמה שרבי יוחנן אומר, שהכהן שעושה תרומת הדשן, הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו לפני תרומת הדשן, ואחר כך כשמגיע לו את השחר הוא לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו, מכיוון שבזה רבי יוחנן מודה לרבי אלעזר ברבי שמעון. אז אם כן, הוא מוקים את דברי רבי יוחנן לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון. אז אם ככה נשאלת השאלה, אם לפי דעת רבי, מי הזמן הזה של קרות הגבר, שאז עושים את תרומת הדשן, עד עלות השחר, זה עדיין נקרא... זה נקרא עדיין הלילה של קודם, וכשמגיע עלות השחר, הרחיצת ידיים ורגליים הזאת נפסלת, פסלה בלינה, המני, לפי מי הולך המשנה הזאת שאומרת שרק הכהנים החדשים צריכים לטול את ידיהם ואת רגליהם. הרי לפי דעת רבה, רבי סובר שגם הכהן שעשה תרומת הדשן צריך לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, ורבי אלעזר ברבי שמעון סובר שגם הכהנים החדשים לא צריכים לטול את ידיהם ואת רגליהם, כי רבי פס ללינה, איפי דעת רבי, גם הכהן שעשה תרומת הדשן, נפסל בלינה עכשיו בעלות השחר. והיא רבי אלעזר ברבי שמעון, האמר אפילו מכאן ועד 10 ימים אינו צריך לקדש, אז אם כן, גם הכהנים החדשים לא צריכים לקדש את ידיהם ואת רגליהם. אומרת הגמרא לעולם כרבי אלעזר ברבי שמעון, באמת, המשנה הזאת הולכת לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון. והכה במה עסקינן בכהן אחד איתי. מדובר פה, אתה יודע למה הם צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, אלה שעכשיו רואים איך שהכהן מסיים תרומת הדשן, כי הם עכשיו מתחילים רק את העבודה, הם לא עבדו עד עכשיו, לכן הם צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, כיוון שהם עכשיו ניגשים גישה חדשה אל בית המקדש, וזה גם רבי אלעזר ברבי שמעון מודה שצריך רחיצת ידיים ורגליים, אבל באמת אם הם עבדו במשך כל הלילה, הם לא צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם. היא באה אליהו יציאה, מהו שתועיל בקידוש ידיים ורגליים? מה קורה אם הכהן היה בתוך העזרה? הוא היה צריך רגע לצאת, ואחר כך מיד הוא חזר. האם זה מחייב אותו בקידוש ידיים ורגליים מחדש או לא? אם תמצא לומר לינה לא פסלה, זה לא פריש. אם תרצה לומר שעלות השחר לא פוסל, ולא צריך שוב לרחוץ ידיים ורגליים, כיוון שהוא כל הזמן היה בעזרה, לכן הוא לא צריך לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, אבל עדיין זה לא אומר שהיציאה גם לא תפסול. אבל יציאה דה פריש, אסוך המסך דעתי, אבל לגבי אם הוא יוצא מהעזרה, יכול שמכיוון שהוא יוצא, יש לו הסך הדעת מהרחיצת ידיו ורגליו, הוא לא שמר את הידיים והרגליים כמו שצריך, אולי הם נטמעו או התלכלכו, ולכן הוא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, או דילמה, כיוון דה בידו לחזור, לא מסך, שמכיוון שהוא יוצא רגע והוא תכף חוזר, אז הוא מחזיק ראש, לא להסיח דעת מהרחיצת ידיו ורגליו, אז הוא לא יצטרך אולי לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו, אם אנחנו אומרים שלינה לא פוסלת, אולי גם יציאה לא תפסול. אומרת הגמרא תשמה, קידש ידיו ורגליו ונטמעו. מה קורה אם כהן קידש ידיו ורגליו? ואז נטמעו ידיו או רגליו. מטבילן ואין צריך לקדש. מספיק שהוא טובל את ידיו ואת רגליו במקווה כשר, והוא לא צריך עוד פעם לרחוץ את ידיו ואת רגליו. יצאו הרי הן בקדושתן. אבל אם, וגם אם יצאו ידיו מהעזרה, הוא רק הוציא את הידיים שלו מהעזרה והחזיר אותם, הוא גם כן לא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו. אומרת הגמרא, אז נו, אז אם ככה יש פה ראיה, שכשכהן יוצא מהעזרה, הוא לא צריך שוב לעשות רחיצת ידיים ורגליים. אומרת הגמרא, אין מפה ראיה. יצאו ידיו לא קמי באילן, כי כאן הוא לא יצא לגמרי מהעזרה. רק הידיים שלו יצאו. בסדר, אז באמת, הוא לא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו. זה לא היה לנו שאלה בכלל. כי קמי באילן יצא כל גופו מהי. כשהוא כולו לגמרי יוצא מהעזרה, מה אז יהיה הדין? האם הוא יצטרך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, או לא? אומרת הגמרא תשמה, שלא רחוץ ידיים ורגליים מקדש בכלי שרת בפנים. אחד שעדיין לא רחץ את ידיו ואת רגליו,
הוא בא והוא עכשיו רוצה לרחוץ את ידיו ואת רגליו, הוא חייב לרחוץ את ידיו ורגליו מכלי שרת. לאו דווקא מהכיור, אבל מאיזשהו כלי שרת הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו, הוא חייב לרחוץ את ידיו ואת רגליו בתוך העזרה, לא מבחוץ לעזרה. קידש בכלי שרת בחוץ או בכלי חול בפנים, מה קורה אם הוא קידש בכלי שרת לא בתוך העזרה אלא מחוץ לעזרה, או שהוא כבר קידש בתוך העזרה אבל לא בכלי שרת אלא על ידי כלי חול. אפשרות שלישית, או שטבל במי מערה ועבד, או שהוא הלך לטבול במקווה, קוראים לזה מי מערה, כי בדרך כלל היו עושים מקוואות בתוך מערות. גם אם הוא היה טבל במעיין זה יהיה אותו הלכה, רק אם היו בדרך כלל טובלים במערה וטבל ועבד, עבודתו פסולה. למה? כי הוא צריך לרחוץ את ידיו ואת רגליו בתוך העזרה מכלי שרת. מה מדייקים מהברייתא הזאת? טעם הדקידש בכלי שרת בחוץ, לכן אנחנו אומרים שעבודתו פסולה. הקידש בפנים ויצא, עבודתו כשרה. זה שהוא בחוץ, זה לא פוסל את הקידוש ידיים והרגליים שלו, אלא מכיוון שהוא קידש ידיו ורגליים בחוץ, אז זה לא נחשב קידוש ידיים ורגליים כמו שצריך. אבל היציאה לא מפסיקה את הקידוש ידיים ורגליים שהיה עד עכשיו, ככה לכאורה נראה מהברייתא. כי אם עצם היציאה פוסלת את הקידוש ידיים והרגליים, אז פשוט שאם הוא רוחץ את ידיו ואת רגליו בחוץ זה יהיה פסול. למה רואים מכאן? שלא. אם הוא סתם ככה יצא החוצה זה לא פוסל, רק אם הוא מקדש ידיו ורגליו בחוץ רק אז זה פוסל. אז אם כן יש לנו ראיה שאדם שיוצא, כהן שיוצא מהעזרה, זה לא פוסל את הקידוש ידיים ורגליים שהוא עשה קודם. אומרת הגמרא, דילמה, קידש בכלי שרת בחוץ, היחידה מי? כגון דאפיק ידיו לבר וקידש. יכול להיות שמה שהכוונה שהוא קידש ידיו ורגליו בחוץ מכלי שרת, זה לא הכוונה שהוא יצא לגמרי החוצה, אלא הוא רק הוציא את הידיים שלו החוצה וקידש את ידיו ואת רגליו בחוץ, אבל הוא כולו נשאר עדיין בתוך העזרה. ועל זה אנחנו אומרים שמכיוון שהוא קידש ידיו ורגליו בחוץ, אז לכן זה פסול. אבל אם הוא לגמרי יצא, אבל הוא לא קידש את ידיו ואת רגליו בחוץ, אולי נאמר שזה לא פוסל. אומרת הגמרא, הקידש בפנים ויצא, דאפיק ידי לבר כשרה. אבל אם הוא קידש בפנים ורק יצא, או שרק הוציא את ידיו החוצה, יכול להיות שזה יהיה כשר. אבל יצא כל גופו טיבה אלך. זאת אומרת, אם רק ידיו יצאו החוצה, אז באמת זה לא פוסל. אבל אם כל גופו יצא החוצה, עדיין נשאר לנו ספק. אמר לי רב זביד לרב פאפה, תשמע, בוא נביא לך ראיה מברייתא לשאלה שלך, מה קורה אם כהן יוצא, האם הוא צריך כשהוא חוזר לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו או לא. הברייתא אומרת ככה, יצא חוץ למחיצת חומת העזרה, אז תלוי. אם כהן יצא מחוץ לחומה של העזרה, אז תלוי למה הוא יצא. אם לשהות, טעון טבילה. אם לפי שעה, טעון קידוש ידיים ורגליים. זאת אומרת, בכל מקרה, עצם זה שהוא יצא מהעזרה, אם הוא יצא להרבה זמן, שעה בחוץ הרבה זמן, אז הוא צריך ממש לטבול לפני שהוא חוזר לעזרה. ואם זה לקצת זמן, אז הוא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו, אבל רחיצת ידיים ורגליים ודאי שהוא צריך לעשות. אז אם ככה רואים מכאן שהיציאה כן פוסלת את הקידוש ידיים ורגליים שהיה קודם. אומרת הגמרא, אמר לי יחא במאי עסקינן, כגון שיצא להסך רגליו, הכוונה הוא יצא להתפנות במחילה, שזה בדרך כלל נקרא להסך מלשון שוחך, כי ככה בדרך צניות הם היו מתפנים. אז אם כן, זה צריך טבילה, וכמובן. ולהטיל, ומה הכוונה לשעות קצת? הכוונה להטיל מים ולהטיל מים. אז אם כן, זה הכוונה שהוא יצא מחוץ לחומת העזרה, שהוא צריך שוב לרחוץ את ידיו ואת רגליו או לטבול. אבל אם הוא סתם יצא וחזר, עדיין אין לנו ראיה אם הוא נפסל הקידוש ידיים ורגליים או לא. אומרת הגמרא, מה, אתה רוצה להגיד ששהה או רק יצא, זה הכוונה להסך את רגליו או להטיל מים? הבעד יקטני לה, הדבר הזה כתוב מפורש בברייתא המפורשת. כל המסך רגליו טעון טבילה, וכל המטיל מים טעון קידוש ידיים ורגליים. אז אם ככה זה כתוב מפורש, שמי שמסך את רגליו צריך לטבול, ומי שטעון מים, אז הוא צריך רחיצת ידיים ורגליים. אז אם כן, מה צריך לכתוב את זה פעמיים? אומרת הגמרא, תני ועד המפרש. בהתחלה זה כתוב בקיצור, רק יצא לשהות ויצא לפי שעה, ואחרי זה כתוב מה הכוונה לשהות, הכוונה להסך את רגליו, ומה הכוונה לפי שעה, זה הכוונה להטיל מים. אז אין מפה ראיה שיציאה סתם לא פוסלת את קידוש ידיים ורגליים. אומרת הגמרא, תשמע, פרה אדומה, הרי פרה אדומה לא היו שוחטים אותה בתוך העזרה, אלא על הר הזיתים מול הפתח של האולם, שם היו שוחטים את הפרה אדומה, ושם היו עושים את כל העבודות של הכנת אפר פרה אדומה. רב חייא בר יוסף אמר,
מקדש בכלי שרת בפנים ויוצא. לפני שהכהן בא לעשות את העבודות של פרה אדומה, הוא היה נכנס לעזרה, מקדש ידיו ורגליו בכלי שרת, וככה הוא היה יוצא החוצה להר הזיתים לעשות את כל העבודות של פרה אדומה. ורבי יוחנן אמר, אפילו בחוץ ואפילו בכלי חול, הוא יכול לרחוץ את ידיו ואת רגליו אפילו מחוץ לעזרה, ואפילו בכלי שהוא לא כלי שרת, ואפילו במקידה של חרס, אפילו בכוס שתייה שעשוי מחרס, בכל הכלים האלו הוא יכול לרחוץ את ידיו ואת רגליו לפי דעת רבי יוחנן. אמר רב פאפ, אז מה רואים מפה אם כן? רואים מפה אבל על כל פנים, שלמה באמת היו רוחצים את ידיהם ואת רגליהם לפי דעת רבי חייא בר יוסף בתוך העזרה? כדי שיהיה לזה תוקף של רחיצת ידיים ורגליים. ואחרי זה כשהוא יוצא החוצה עדיין נשאר הרחיצת ידיים ורגליים בתוקף, כי אחרת מה עשינו? בשביל מה אתה נכנס לעזרה לקדש ידיים ורגליים אם תכף אתה יוצא החוצה וזה ייפסל? רואים מכאן שזה לא נפסל כשאתה יוצא אחר כך החוצה, אלא זה נשאר בקשרות הקידוש ידיים ורגליים. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראיה. אמר רב פאפא, שאני פרה, הואיל וכל מעשיה בחוץ לא פסלה ביציאה. פרה, בדרך כלל כל קורבן, כל עבודה בבית המקדש, אם הכהן יוצא החוצה, יכול להיות שהקידוש ידיים ורגליים שלו נפסלים, והוא צריך כשהוא חוזר לרחוץ שוב את ידיו ואת רגליו. אז למה לגבי פרה אדומה הוא יכול לצאת החוצה וקידוש ידיים ורגליים לא נפסלים? מכיוון שכל העבודות של פרה אדומה לא היו עושים בתוך העזרה, כי הרי אלה זה דין של קודשי בדק הבית, קודשי הבית המקדש ולא קודשי הקורבנות, אבל עוד היו עושים את זה מחוץ לבית המקדש, לכן הקידוש ידיים ורגליים שם לא נפסל כשהוא יוצא החוצה. שואלת הגמרא, אז מה פה הסיפור? יאחי, למה לי מקדש? למה צריך אם ככה בכלל לקדש את זה בתוך העזרה? אם זה עבודה של החוץ, אז תקדש את הידיים והרגליים בחוץ. אומרת הגמרא, כי אין עבודת פנים. מכיוון שהתורה קוראת לפרה אדומה חטאת, פרת חטאת, אז זה נחשב כמו קורבן, אז לכן גם פה מקדשים ידיים ורגליים בפנים, אבל על כל פנים זה לא פוסל כשיוצאים החוצה, מכיוון שכל העבודות של פרה אדומה עושים אותם מחוץ לעזרה.